יובש בשפתיים היא תופעה מאוד מאוד נפוצה. מה שאנחנו עושים, מה אנחנו עושים, הדבר הראשון, אנחנו מלקיקים את השפתיים. עכשיו, כשאנחנו מלקיקים את השפתיים, אנחנו מחמירים את הבעיה. למה אנחנו מחמירים את הבעיה? מלח, וואי. כי א', בתוך הרוק שלנו יש אנזימים מעכלים, ואז אנחנו גם מביאים אותם לשפתיים. כן. ודבר שני, האור שהוא גם ככה יבש, צריך להתמודד עם הנידוף של הלחות שהוספנו, ואז הוא נכנס לעוד יותר יובש ולעוד בעיה. כן, עליך לשתי ואז שתי יש לנו כל מיני חלקים, אנחנו נוציא אותם באצבע, ואז מוסיפים זיהום, ויש בעיה חריפה. לכן כמו להשתמש בשפתון שהוא עשוי מצמחים, כמו חמאת קקאו, חמאת שיה, זית, רימון, הדברים האלה שהם גם מזינים, גם שומרי לחות וגם נותנים הגנה. פרופסור זיאד דבור, תודה רבה.